שלום לכם, שמי ציפי בר-און ואני ציירת מזה שנים רבות. השתלמתי בעין הוד ובסדנת נחשולים בטכניקות רבות, אך אהבתי הגדולה היא הציור בשמן על בד. במהלך שנות עבודתי במשרד החינוך כמנהלת, חלמתי לטייל בארץ. עם פרישתי לגמלאות, חלומי התגשם כאשר אחותי תמר רוט המליצה בפניי על טיולי מורשת הגליל שבניהולו של שבתאי שירן. צעדנו קילומטרים רבים לאורכה ולרוחבה של ארצנו היפה בכל עונות השנה ובכל מזג אוויר, בגשם ובשרב. את חוויותיי מסדרת שביל ישראל וסדרת טיולי התוכן ארץ הגליל העליתי על הבד בציורי השמן שלי. אני שמחה לשתף אתכם בציוריי ולהעביר אליכם חוויותיי ותחושותיי. ערב טוב. מפוריה לכנרת, קבוצת שביל מספר 1 צועדת במרץ בירידה מפוריה לכנרת כקבוצת נערים ונערות. משני צידי השביל צמחייה ייחודית וצפופה בגוונים שונים למלוא העין, כזו שרק הטבע יכול לצבוע. מולם, האתגר המקסים הממתין להם בסוף הטיול, הכנרת הכחולה שצורתה ככינור, שמשוררים כתבו עליה. כולם צועדים ושרים. ברקע הרי הגולן העצומים מצווים עצור, וטובלים את רגלם המסולעת בכנרת. חציית נחל סניר, הלא הוא החצבני. הארוך והסוער במקורות הירדן. חברי הקבוצה מפשילים ללא היסוס את המכנסיים וגם אני, על מנת לחצות את הזרם השוצף, ואנו מדלגים כילדים בין הסלעים, בתוך המים התחולים והקרירים. נתקלנו בעצי דולב מרשימים בענפיהם, בגזעיהם המפותלים, וכן ראינו צמחיית מים ייחודית. כל זה בא לידי ביטוי בציור. כבשים רועים בנחל סד. בטיול באזור ספר המדבר הגענו לנחל סד, שהינו אחד מיובלי נחל שקמה. במהלך הצעדה על מצוק הגיר הלבן שלו, ראינו בערוצו גבי נחל כחולים עם סבך קנה מצוי וסוף מצוי. אחרי החורף היה האזור צבוע בגווני הירוק ותחושת השלווה והרוגע גברו כשראינו עדרי כבשים גדולים רועים על הגדה באין מפריע. עמודי אמרם בהרי אילת. במסגרת טיול להרי אילת הגענו לתופעת טבע יוצאת דופן בצורתה ובגווניה. בתחילת ההליכה בערוץ נחל אמרם, הפתעה, חצובים בסלע ועשויים מאבן חול נובית אדמדמה, בדומה לסלע האדום הנמצא בפטרה, מתנשאים עמודים צבעוניים לגובה מרשים. אלו הם עמודי אמרם. מסתבר שהטבע הוא הפסל של עצמו, אין לו מתחרה בעולם ואי אפשר לחכות אותו. נפעמים ומוקסמים עמדנו למרגלות היצירה הנדירה והנפלאה הזאת. אבנים שחקו המים. העמודים נוצרו חתירת תמי גשמים בסדקי המצוק, והם שחקו את הסלע וגרמו לבליה מופלאה זו. רמת יששכר. בין הגלבוע לגליל התחתון נמצא עמק המעיינות הירוק והעשיר במים והיפהפה כל השנה. עינינו לא שבעה מלראות את השדות הירוקים עד קו האופק, והלכנו לאיבוד בהם. החושים התענגו על שפע המים, כל פכפוך המעיינות וצלילותם, ארץ נחלי מים. חשתי כנמצאת בגן עדן עלי אדמות. וכאן בא לידי ביטוי שירת העשבים של רבי נחמן מברסלב. כל עשב ועשב יש לו ניגון מיוחד משלו. אקליפטוסים בירדן ההררי. במסגרת סדרת ארץ הגליל, ביקרנו בקטע דרמטי של הירדן, בו הירדן זורם בפראות רבה, ובגוונים אינסופיים של מים וקצף לבן, בין אשדות וסלעי בזלת.
המחזה מפעים בעוצמתו ומעורר את הלב להנציחו. על אגדות עמדו זקופים כנוטרים, עצי אקליפטוס, שאמירם הגבוה והאיתן מלא העוצמה, ועלוותם הייחודית היא ירוקת עד. השתקפות ממקורות הדן. כשהגענו למקום, ראיתי מיד שיש כאן תמונה בתוך תמונה. חשתי חובה לצלם על מנת שאוכל לצייר אחר כך. המים משקפים את צבעי הנוף בהפוכה כמו פעולת המראה. התופה במחזה הזה מרגיש רוגע ותשוקה עזה להתחבר אל הטבע. העצים, השמש, השמיים הכחולים והצמחייה על הגדה משתקפים בזווית ייחודית במי הדן השלבים. לנוכח המראה אתה חש צניעות רבה. זוהי אומנותו של הטבע. סמטאות צפת. צפת הינה חגיגה לאומנים ולא בכדי, כי יש לה קסם ייחודי. היא אחת הערים העתיקות בארץ, ומסתרים של קדושה ברת אלפי שנים עופף אותה. הצבעוניות הרבה, הבנייה הייחודית, הסמטאות העתיקות והצרות ומתפתלות, כל זה מהווה השראה אדירה. דרך בזיכרון יעקב. ואיך אפשר ללא ביקור בזיכרון יעקב שלי? כידוע זו אחת המושבות הראשונות שהוקמה בתמיכת הנדיב הידוע. מלבד הסיפורים המעניינים על הקמתה על ידי אנשי העלייה הראשונה, אין חקר ליופיה ולנופים החבריים בה. ומאחר שאני מתגוררת כאן, פעמים רבות איני יכולה להתאפק ומנצלת את האוצר הטבעי שנמצא בהישג ידי. נוטלת את כאן הציור שלי, הצבעים והמכחולים, ויוצאת לצייר איזה פינה נסתרת או נוף ייחודי. בציור נראית הדרך היפה לאחוזת בית לנגה, המסתירה בחובה סיפור מעניין וטרגדיה. עצי שקד בגליל העליון. בטיול האחרון בסדרת ארץ הגליל נסענו בחודש שבט לאורך כביש הצפון. מדרונות הערים והעמקים היו צבועים בחגיגה של גווני הלבן והוורוד של אלפי עצי שקד, וריחם העדין והמשקר סחרר אותנו לחלוטין. מחזה נפלא המעורר את כל החושים. דרום אדום. בביקורנו בצפון הנגב בחודש מרץ נדהמתי למראה אלפי הכלניות המכסות אותו במרבד אדום עצום ומקסים. מראה המעלה על השפתיים את השיר כלניות של שושנה דמרי. מחזה נדיר שלצערנו תקופת פריחתו די קצרה. זהו הטבע במלוא יפעתו. רקפות ראשונות בהרי נפתלי. אחרי צעידה לא קלה במעלה הרי נפתלי, לאחר הגשם הראשון, פגשנו ברקפות היפהפיות והביישניות הללו, שהיו לנו ללחמה על המאמץ שעשינו. מתחת לסלע צומחת לפלא רקפת נחמדת מאוד, כתב לוין קיפניס. זהו שיר מפנתיאון ילדותנו, והוא תקף לתמיד. אני, כשלעצמי, מצאתי כאן ניגודיות מרתקת. מחד הסלע האיתן הדומם, ומתחתיו ובתוכו רוחשים חיים, יש פריחה מקסימה. הסלעים ציירו עם שפכטלים קטנים, והרקפות העדינות במכחולים. אירוס נתניה. האירוס הינו סמל רשות שמורות הטבע ולא בכדי. האיריס הוא פרח מוגן, מאחר שהוא בסכנת הכחדה בגלל הבנייה המואצת. הגוון הארגמני הייחודי שלו וצורתו המלכותית והאצילה מושכים את העין ומציפים את הלב בהתלהבות רבה ובהערצה. אירוס הארגמן פורח באדמות החמרה והקרוקר של נתניה בשמורת האירוסים בין ינואר למרץ. נופר צהוב במקורות הירקון. המשגל הסקולי של הלב ופרחיו של הפרח הייחודי הזה קטן מן המים על מנת שיצוף עליהם.
פרח זה הוא מוגן ונדיר, והוא אוהב לצמוח בפן עומדים ובבריכות וכן בביצות. הגוון הצהוב המיוחד של הפרחים בעלי חמשת עלי הכותרת משך את תשומת ליבי, וכן העלים הירוקים הרחבים, המכסים כמעט לגמרי את פני המים ומגנים על הפרחים העדינים והמיוחדים בצורתם. פרגים בחוף נתניה. בטיול באזור, בין רכסי הקורקר והחולות, בחודשי אפריל ומאי, נעלמתי דום מהיופי הנגלה לעיניי. על רקע הים הכחול וגווני החול מסביב, פורחים באודם שני אלפי פרגים שבתוכם חבוי כתם שחור. כל פרח שונה מחברו, וכולם יחד נראים כמו פסטיבל של שגעת אהבה. לראות את היופי הזה, להעריך את היופי המשקר, להקשיב לנעמת הגלים ולשכוח מהכל. מסיק זיתים בגליל. התמזל מזלנו והגענו אל הגליל בעונת המסיק, מחזה הממלא כל לב בהשתאות. מחורצים עצי הזית, כתבה רחל שפירא, ובצדק. ביקשת יונה, עלה של זית, ביקשת שלום, שר ליבי למראה המחזה. משפחות משפחות יורדות יחד אל מטעי עצי הזית אחרי הגשם הראשון ומתחילות למסוק את העצים מי במקלו ומי בידיו, ומשם בדרך לבית הבד להפקת שמן זית מעולה. עצי זית עתיקי יומין, בעלי גזעים רחבים ומחורצים, מעוררי כבוד, בני מאות שנים, שופעי זיתים, מאתרים את מדרונות הגליל. שקיעה בפקיעין. גם בפקיעין יש שקיעות רומנטיות, צבעוניות ויפהפיות. בין הרי הגליל העליון מסתתרת פקיעין העתיקה כפנינה נדירה, וברת קסם מיוחד וריחות משקרים. ריח של עצי תאנה עתיקים מלווה אותנו, מעורב בריח אפיית פיתות דרוזיות וקפה שחור שמכינים הדרוזים המתגוררים בה. פקיעין הינה אתר מורשת מסוף תקופת בית שני, ובה גרה עד היום משפחת זיינתי, שרית למשפחת כהנים, שנדדו לשם באותה תקופה. חלק מהבתים הישנים מת לנפול, ועצי זית רבים מאתרים את רחובותיה. אבל את עיני לכדה דווקא השקיעה המהממת האדומה כדם. ציירתי אותה בעזרת שכבות רבות של צבע שמן המונחות זו על זו בשפכטלים זהירים בשילוב מכחולים. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת, מולדת יחפה. קבליני אל שירייך, קלה יפהפייה, פתחי לי שערייך, אבוא במעודיה. בצל עצי החורש הרחק מאור חמה, יחדיו נקה פה שורש אל לב האדמה. ללא תואר וצועה.